במשך 2 עשורים נאבקו רבים מתושבי יוקנעם וארגונים ירוקים נגד הכוונה לבנות בשטחים הירוקים שסובבים את העיר. למרות זאת, הוחלט לקדם שם בנייה של שכונה חדשה ענקית עם כמעט 1,000 יחידות. ראש העירייה, שהוא גם יושב ראש הוועדה המקומית, שכח לדווח שהילדים שלו קנו חלק מאותו שטח ירוק שיהפוך בקרוב לנדל"ן. הכתבה של יוסי מזרחי, תחקיר ג'ניפר סילון. זה שטח מקסים, שהתושבים כאן מאוד מרגישים קשורים אליו, אוהבים להגיע לכאן, אם זה לטייל, אם זה לעשות ספורט, אם זה לרכב על אופניים. בחורף השטח מכוסה מרבדים של כלניות בשלל צבעים, סגול, ורוד, לבן, אדום. הייחוד של השטח הזה, תא שטח מאוד מאוד קטן, אבל יש בו מספר מינים נדירים שהם ברמה של סכנת הכחדה ארצית. כבר 2 עשורים שתושבי יוקנעם והארגונים הירוקים מנסים להציל את עמק השלום והשטחים הפתוחים שסובבים אותו מפני התפשטות הבנייה של העיר יוקנעם. כל הזמן בונים החוצה והחוצה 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 ולוקחים מהאזרחים את הטבע ששייך להם. אנחנו לא יכולים להרשות בנייה לא אחראית בעמק השלום. הם הפגינו ומחו לא פעם בניסיון לשמר את הטבע והנוף הירוק של העיר. אף אחד לא יודע שפה הולכת לקום שכונה של 885 יחידות דיור. בשנת 2016 נרשמה הצלחה. רוב השטח ניצל, אבל בתוכנית הכוללנית של העיר יוקנעם נקבע שעל 400 הדונמים הסמוכים לעיר תוקם מתישהו בעתיד שכונה בשם רמת השניים, עם 100 יחידות דיור, מבני ציבור ועוד. אז בישיבת המועצה ראש העיר סימון אלפסי ביקש להרגיע. ברמת השניים מתוכננים 900 יחידות דיור, שמתוכם 50% קרקעות פרטיות ו50% של המינהל וקק"ל. אני מאמין שיהיה מאוד קשה לבנות שם בגלל האילוצים. ברגע שיש מחאה, הרבה יותר קל לבוא ולהגיד, חבר'ה, זה לא קורה עכשיו, תירגעו, זה קורה עוד מלא זמן, ותתנגדו ברגע שיהיה צריך להתנגד. וככה ממסמסים או מנסים למסמס את המחאה. האמנת לו אז? לא האמנתי לו אז. כי ידענו שממשיכים לבנות את התוכנית. ואכן התוכנית המפורטת שתקבע את עתיד השכונה המשיכה לרקום עור וגידים. היוזמים, נציגי משרד הבינוי והשיכון, נפגשו ותכננו הכל ביחד עם העירייה. ואם נאמין לראש העיר, הוא עצמו נמצא עמוק בתמונה. התוכנית הזאת על דעתי, בהסכמתי, ביוזמתי, הכל. אני לא יש לאף אחד להגיד לו תוכנית שאני עובד עליה 5 שנים. העירייה רצתה את התוכנית הזאת, התוכנית מתאימה לה, אולי זה יותר קל מאשר להתמודד עם פרויקטים של התחדשות עירונית. תוכנית פשוט הייתה מתחת לרדאר, לא יכולתי לעקוב אחריה, עקבתי רק כשזה פורסם באתר של מינהל התכנון. אלפסי כל הזמן אומר, רק מי שבקו הראשון נלחם על השטחים. כי זה מפריע לכם פה, הדבר הזה. הוא רק שכח להגיד שלמשפחה שלו יש שטח בשטחים שהוא רוצה לבנות. אנחנו נמצאים בתקופה שהציבור רוצה לדעת הכל. סימון אלפסי ביוקנעם הוא הרבה יותר מראש עיר. אלפסי בן 78 וכבר 34 שנים ברציפות בתפקיד. יוקנעם כיום היא עיר מופת ודוגמה. בתקופתו העיר פרחה לה במיוחד אזור ההייטק, אבל ייתכן ומשך הזמן על הכיסא הפכו את יוקנעם לעיר של משפחת אלפסי. בית העלמין קרוי על שם אמו, בכיכרות מנציחים אמרות שלו, ומתברר שהמשפחתיות החמה לא דילגה גם על תוכנית הבנייה ברמת השניים. לא ברור איך עושים, מי חושב לבנות על שטח כזה, מי שמכיר אותו בטוח לא. אז כשבאים ואומרים לך, תראי, אלה בעלי הקרקע, זה מטריד.
כבר ב-2017, בזמן שראש העיר אלפסי היה מעורב בתכנון שכונת רמת השניים, בנו צחי, ביתו דניאלה ועוד כמה קרובי משפחה השקיעו בדיוק שם. הם הקימו קבוצה שרכשה קרקע במקום, בתקווה שהתוכנית המפורטת תאושר בהקדם ויוכלו לבנות עליה. כל המלצה או השפעה של האב על אחוזי הבנייה או מספר היחידות בקרקע יכולה להיות שווה מיליונים לבני משפחתו. במקרה הספציפי יש איסור מפורש שקבוע בחוק שאוסר על הימצאות בניגוד עניינים אישי. הוא אמור קודם כל לידע על כך, בכתב או בעל פה. ההודעה על ניגוד העניינים האישי הזה צריכה להירשם בפרוטוקול. שמעת פעם את ראש העיר אומר, יש לי ניגוד עניינים, אני לא יושב בתיק הזה? אני לא דן בתוכנית? אף פעם? יש כאלה שקוראים לנו קוסמים. כשהבן צחי אלפסי לא עושה קסמים, הוא משווק נדל"ן עבור חברות בנייה שונות ברחבי הארץ, וגם ביוקנעם. אנחנו בהחלט גאים שחברת שופרים בונה ביוקנעם. אחרי חיפוש קצר בעיר, מצאנו אותו במשרדי e-work, שזה בדיוק כמו we-work, אבל של קבוצת אלפסי. שלום, צחי, מה שלומך? בסדר, יש לי כמה שאלות לגבי קרקעות שרכשת ביוקנעם. אני רכשתי אותה בכסף מלא, בכספי אישי. אתה רואה בעייתיות בזה שאתה קונה שטחים ביוקנעם, שאבא שלך הוא אחראי על התכנון ובנייה ועל התוכנית הזאת ספציפית. אני אזרח מן השורה, כמו שבן אדם קונה קרקע למגורים, ויש לו חלום לבנות בית, גם יש את הזכות לרכוש ובשביל חלום אישי שלי, אני לא מבין מה הבעיה. אתה, אחותך, הדודים, האחות של אשתך, אמא של אשתך, כל אלה ידעו על התוכנית במקרה? איך ידעתם על התוכנית? מה זה? זו תוכנית שהתפרסמה. אתה לא רואה בעייתיות בזה? אני לא רואה בעייתיות כי לא עשיתי שום דבר שהוא בעייתי. אתה לא יכול להיות בעל קרקע ואבא שלך מפתח את אותה תוכנית. ככל שהוא יפתח יותר מהר, אתה תרוויח יותר מהר. משרד השיכון מפתח את התוכנית הזאת, אז אני לא מבין. ביחד עם אבא שלך. אני לא, זה לא מה שאני יודע. שנה וחצי בלבד אחרי שילדיו וקרוביו של אלפסי נרשמו כבעלי חלק מהשטח, התוכנית המפורטת כבר הייתה מוכנה להפקדה בוועדה המקומית לתכנון ובנייה ביוקנעם. אבל אז אבא שלהם, יושב ראש הוועדה סימון אלפסי, הבין את הבעייתיות והחליט ללא הסבר להעביר את התוכנית לדיון בוועדה המחוזית. למה התוכנית הזאת הגיעה לוועדה המחוזית ולא למקומית? אני לא הצלחתי להבין, זה חלק מההתנגדות שלי, כי יוקנעם הוסמכה כוועדה עצמאית עם מעמד מיוחד. ועדה מקומית עצמאית זה ועדה שיש לה הרבה מאוד חופש פעולה. מתכנן המחוז התרעם, התוכנית הזאת בכלל לא הייתה אמורה לבוא לוועדה המחוזית, הייתה צריכה לידון בוועדה המקומית. זה מאוד מטריד אותי שככה תהליכים עובדים, וזה סוג של משחק. לדיון הבא אלפסי לא טרח להגיע, ומנגד לא חשף את ניגוד העניינים שלו. ואורי אילן, יושב ראש הוועדה, הופתע. עצם זה שאין פה מהנדס עיר וראש עיר בתוכנית הזאת, זה מוזר ביותר. ראש עיר ומהנדס עיר שלא מגיעים בכלל למחוזית להצגת תוכנית שכזאת, חריג? בוא נגיד שזה לא מקובל. לפני חודשיים התוכנית הועברה לעיריית יוקנעם כדי שתעלה הסתייגות או התנגדות, ואז מתברר שלעירייה יש עמדה ברורה לגבי תוכנית הבנייה. העירייה, ההסתייגויות שלה היו ברמה של להזיז לפה, להזיז לשם, לא ברמה עקרונית, ומאוד מאוד רוצים שרק יקצרו להם את התהליך כדי לאשר את הבנייה. על המסמך הזה שעוסק בין היתר בקרקעות של ילדיו, חותם סימון אלפסי רק בכתב ידו, ללא חותמת או שם מפורש. בישיבה הקודמת רציתי שאילתה לגבי רמת השניים, וקיבלתי פה תשובות שבגדול אין לנו מה לעשות בתור עירייה. בחודש שעבר דנה מועצת העיר בהצעה לסדר שעסקה בהתנגדות לתוכנית הבנייה. השכונה הזאת תוכננה על בסיס פרוגרמה מיושנת ונתונים שהתאימו לאותם ימים. הצעתי לסדר והצבעה. יוקנעם תגיש את התנגדותה בכל הקשור לבנייה בשכונת רמת השניים, ודרישה לעצור את כל המשך תכנון של שכונה זו. במשך 20 דקות רצופות אלפסי הקפיד לשמור על הסוד המשפחתי ודאג להוריד את נושא הבנייה מהפרק. העירייה החליטה שהתוכנית הזאת תעבור לוועדה מחוזית. למה, סימון? למה? ועדה מחוזית זה גוף
שהוא, יש לו מסביבו כל המשרדים, גם ועדת מחוזית, יש כמעט את כל הנציגים. לא להעביר את הזה לוועדה מחוזית, אם זה יהיה בוועדת משנה שלנו, אנחנו לא נאשר. אני מבקש להוריד את ההצעה מסדר-היום. למה, סימון? אסור לדבר. רגע, בבקשה. לבסוף, כשהתושבים החלו לצעוק והישיבה כמעט התפוצצה, באורח פלא המצלמות לפתע קבעו, אם כבר ניגוד עניינים משפחתי, אז לפחות שלא יראו. זה לא יכול להיות שהסיפור הזה לא נדון בעירייה הזאת 4 שנים. שלום סימון, מה שלומך? רציתי לשאול אותך, תגיד, על תוכנית רמת השניים, אתה מכיר אותה? אני מכיר לא מכיר אותה בתכנון. מה זאת אומרת לא מכיר אותה מתכנון? החתימה הזאת היא שלך? כן? כן. איך אתה חותם על תוכנית של הילדים שלך יש מגרשים שם? חכה רגע, שמעון, יש לי שאלה. התוכנית הזאת כבר 10 שנים מנוהלת, לפני ולפני. לא נכון, מ-2016 עברה תוכנית, זה לא 10 שנים. אתה יודע שזה אסור לך, זה ניגוד עניינים. לא. בטח שכן. אני, קודם כל, עשיתי דבר שאף אחד לא עושה. מה עשית? ואמרתי, הוועדה של העירייה לא תנהל את זה. למה לא? כי אני לא רציתי, כי יש פה שטחים פרטיים, ואני לא רציתי... אז למה לא אמרת באף ישיבת מועצה, כל המשפחה שלי קנתה שם שטחים? לא. אתה לא אמרת, הבן שלי, הבת שלי, המשפחה של הכלה, כולם. רגע, למה אני צריך להגיד את זה? כי אתה מקדם תוכנית כרגע. בטח שכן. אתה חתום על ההסתייגויות? אני מחויב לחתום על... מתי זה חתמתי את זה? עכשיו, חודש שעבר. על ההסתייגויות של התוכניות. אז אתה מעורב בתוכנית שבה יש קרקעות למשפחה שלך. אני יכול להגיד לך שמהנדס בא אליי ומביא לי תוכנית לחתום עליה, אני בכלל לא חשבתי. למה לא באת לוועדה המחוזית שהפקידו את התוכנית? אתה רואה? למה? לא רציתי. אז תגיד, יש לי ניגוד עניינים. רגע. כי אני חשבתי שאני, מאחר והחלטתי לא להיות מעורב בזה, אני לא רוצה להיות מעורב. אז למה הילדים שלך עושים כסף מהקרקעות בעיר? רגע, למה הילדים שלי צריכים להיות... כי אתה יושב ראש ועדת תכנון ובנייה. אני לא דן בתוכנית. אני לא יכול להגיד לילדים, הבן שלי הוא בן 50, הוא יכול לעשות מה שהוא חושב. וגם הילדה? אז מה קרה? והמשפחה של הכלה? אז מה קרה? מה קרה? לפי התוכנית המפורטת, בשטח של משפחת אלפסי וחבריהם ניתן לבנות 13 יחידות דיור, וערך השטח בלבד כבר שילש את עצמו ועוד צפוי לעלות. בחודש הבא יערכו הבחירות, וסימון כבר הודיע ש34 שנים הספיקו לו. ראש העיר הבא יצטרך לבדוק שוב את תוכנית הבנייה, להחליט אם לקדם או להקפיא, ואז גם נדע מי ניצח, הירוקים או האלפסים. כן, איזו מקריות מדהימה. יוסי, קורא, ואתה עם התגובות. בוא נלך לתגובות, כן. אז עורך הדין רונן סוויסה מסר בשם בני משפחת אלפסי, רכישת הקרקע בוצעה כדי שהדור הבא ימשיך להתגורר ביישוב, ואין שום פסול ברכישת קרקע ביישוב. אב המשפחה סימון לא ידע על הרכישה, הקרקע נרכשה בחודש יוני 17, מספר חודשים לאחר אישור התוכנית הכוללנית, כשהקרקע במצב מושבח, ולאחר שהתב"ע אושרה, להערכתנו יחלפו שנים עד לאישור הסופי של התוכנית, ולאפשרות מימושה בפועל. מטעמו של ראש העיר סימון אלפסי נמסר, סימון פנה במשך 35 שנות כהונתו כדי לקדם את העיר ולהרחיב את גבולות השיפוט שלה. הליכי תכנון שכונת רמת השניים כללו פרסום כחוק, באופן שכל מאן דהוא יכול היה לדעת כי השכונה מיועדת לפיתוח למגורים. הדיונים התנהלו בוועדה המחוזית בלבד, באופן שלראש העירייה לא הייתה כל מעורבות או נגיעה להליכי התכנון או להחלטות על הפקדת התוכנית. ילדיו רכשו כדין קרקע פרטית לאחר שהיה ידוע כי מתוכננת שכונה למגורים. ראש העיר הקפיד שלא לציין בפני כל גורם תכנוני שלבני משפחתו יש חלק קטן בקרקע, כדי להימנע מכל השפעה ומעורבות על הליכי התכנון של היזמים ועל הליכי הדיון של הוועדה המחוזית. ונגיד, דני, לסיום, שבעיריית יוקנעם יש שומרי סף שהיו אמורים למנוע את המצב הזה, והם לא פעלו, וזו דוגמה רעה לכל כך הרבה שנות כהונה, שבסופם עדיין לא הוטמע המונח ניגוד עניינים. וגם אזור ירוק יפה במיוחד שילך לאיבוד. יוסי, תודה רבה לך.